שלום, נעים מאוד, אני שמי דודו שבת, כבר כולם מכירים אותי. אני רוצה להעלות שיר חדש, בלי נדר, בעזרת השם. עשיתי כמה שירים סינגלים כבר, תתעורר, בעזרת השם, שהולך כאילו להיות מילים ולחן דודו שבת. יש לי סגנון חדש לשיר אם אשכחך ירושלים. תמיד אני חושב על השיר הזה, אני לא יודע למה. נקווה, נראה אם תתלהבו מהשיר. בכל אופן, השיר זה לא אותו שיר שדומה לשירים, אני מקווה שתאהבו. אז השיר הולך ככה. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני. תדבק לשוני אם לא אזכרך, אם לא אזכרך. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני. תדבק לשוני אם לא אזכרך, אם אשכחך ירושלים. תדבק לחכי אם לא אזכרכי, אם אשכחך ירושלים. תדבק לחכי, תדבק לחכי אם לא אזכרכי, אם אשכחך ירושלים. תדבק לחכי אם לא אזכרכי, תדבק לשוני לחכי אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים. זה טיפה מה... זה הלחן והמילים. יש לשיר זכויות יוצרים בעזרת השם, זה זכויות שלי, אסור לאף אחד להשתמש בזכויות חוץ מחברים שלי אם הם ירצו. בכל אופן, זה מילים ולחן שלי, זכויות שלי. אני מקווה שתהנו מהשיר, אני מקווה שתגידו לי אם יש שיר כזה, ואשמח. תודה. מדבר דודו שבת, תודה רבה.